מה, אבל ככה הם באו בבוקר, החליטו, טוב, נמאס לנו, ממה נמאס להם? יפה מאוד, נמאס להם מיוונים. ואז יום אחד נמאס להם, והם החליטו להילחם. כל הכבוד. איזה שמן, אם יש עכשיו, איזה שמן? שמן זית. יפה מאוד. טוב. איזה מאכלים אנחנו אוכלים בחנוכה? לביבות, יפה מאוד. טוב, אני הבנתי שבענייני אוכל אתם בסדר. כאילו? אוקיי. איך קראו למנהיג המרד? מה שם משפחה? מתתיהו. ואיך קראו למלך הרשע? אנטיוכוס. המלך שאת אומרת לו זה בפורים. כן, יש לנו, לכל חג יש לנו את הרשע. אז הרשע זה אנטיוכוס. במה משחקים בחנוכה? כן, אם אנחנו פה נסובב אותו, מה יהיה כתוב עליו? פה, ואם יסובבו אותו בארצות הברית, מה יהיה כתוב שם? שם, יפה מאוד. אתה חמדן, 10 נקודות על כל דבר, על חנוכיה ועל זה, סתם, זה כן. החשמונאים מצאו את זה בבית מקדש. פח שמן. פח שמן, טוב, מתי אנחנו מדליקים את החנוכיה? מה אומרים הכללים הנוקשים של יהדות? 25 זה נכון, זה תהליך החג, אבל מתי מדליקים? עכשיו להדליק חנוכיה? עם מציאת השוחרים. אוקיי, ולמה מדליקים אותה על יד החלון? לפרסם את הנס שקרה, שכולם ידעו שאנחנו חוגגים פה את הנס.